טוב, סרטון אנבוקסינג ראשון שלנו למיקרו טאץ' טרימר או משהו כזה, קוצץ שערות, נשמע ממש נחמד. טוב, נגיע תוך שבועיים, משהו כזה, ממש מהר, ממש נחמד. יש לנו כל מיני חלקים, ראשים, מנקה את הראש אפילו. טוב, בואו נפעיל אותו. סוללה אחת של טריפל איי. נראה שעושה את העבודה יחד. סך הכל נראה ששווה את ה-12 שקל, כמה שזה עלה. נחמד. לינק מופיע פה תחת לסרטון למי שמעוניין.